ערב שבת שלום חברים יקרים, ברוכים הבאים. אנחנו מתכנסים לנו פה כמדי ערב שבת, לצד ההתכנסויות הנוספות, מתכנסים לנו פה כמדי ערב שבת, לסגור את השבוע ולפתוח את סוף השבוע שלנו יחד. אז לאט לאט בואו ככה נתקבץ, מדורת השבט שלנו, ונצא תכף לדרך עם התובנות שלנו. גם תובנות מהשבוע, גם תובנות מתוך פרשת השבוע, אבל בעיקר תובנות, תובנות וכלים וצורת חשיבה, שבסופו של יום אמורה להביא אותנו להיות הכי מדויקים במה שאנחנו עושים בכל רגע ורגע נתון. אז הנה ככה חבר'ה מצטרפים לנו פה לאט לאט, אני רואה ככה את כל השמות, לא מצליח לראות את כולם, רואה את אנדי, אלן אנדי, רחלי אני רואה, את מי אני עוד רואה, הילה ברוכה הבאה, הדס, אני מצטער שאני לא מקריא את כולם, אני רק ככה עושה בריפינג ראשון, ריקי, אבישג, מי עוד יש לנו? ליאת, ככה לאט לאט מצטרפים, ליטל, עוד רחלי, איזה יופי, רותי, מי עוד יש לנו פה? שלמה, אלן שלמה, המאמן המנטלי שלנו, אז את מי אני רואה? מצטרפים, קופ, שילת, שלום שלום, טוב אפשר להמשיך את השמות והחבר'ה מצטרפים וזה הופך להיות כיף גדול, אז כאן חברים יקרים, אז כמו שאמרנו אנחנו יוצאים לדרך עם שישי מנטלי, כמה דקות רגע לפני שבת, למרות שהזיזו לנו את השעון בשעה, זה הופך את זה למאתגר ומעניין, אז נתנו עוד זמן להתכונן, עוד זמן להכניס את השבת ככה יותר בניחותה, אני מקווה, מקווה, מקווה שמי שמכניס את השבת בניחותה, נהנה מהרגע הזה שנתנו לנו עוד שעה והשבת נכנסת רק ב6:30. אז חברים יקרים, אנחנו יוצאים לדרך. היה שבוע מרתק מבחינתי ברמה האישית, מרגש. היה הכנס הראשון של מועדון נתניה שלנו. כיף גדול לפגוש את האנשים פעם ראשונה. פגשתי חלק גדול מהאנשים שהם יצאו מהזום, לראות אותם במסכים הקטנים ופתאום לפגוש אותם פייס טו פייס. מאוד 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 מרגש. והמסורת תימשך, כמובן המועדון גדל, המועדון מתרחב, והשיעורים של ימי שני הולכים ונהיים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר עוצמתיים מבחינת כמות האנשים שמצטרפים למסע שלנו. עוד כמה דברים יקרו השבוע, אני אספר לכם קצת יותר מאוחר, אבל קודם כל ולפני הכל, בשביל מה התכנסנו? כרגילה אנחנו מתכנסים פה כדי לקחת איזושהי תובנה, תובנה לחיים שמושתתת על פרשת שבוע. ודווקא שאני מסתכל על הפרשות האלה, ספר ויקרא, את תורת הכהנים, שאני מסתכל על הפרשות האלה, שזה ספר שלם או רובו ככולו, לא עסוק בדברים שמדברים לכל אחד ואחד מאיתנו. אם אתם כהנים, תלמדו את הספר הזה, הוא חשוב. יבוא יום בית מקדש, בעזרת השם, ויהיה לכם עבודה. אבל מי שלא כהן, שהוא מנסה לקרוא את מה שכתוב שם, למשל הפרשה הזאת, פרשת צו, אז סלח לי השם, זה נשמע כמו איזה פרשה של קצבים, לא צו, קצב. מסתכלים על הפרשה, איך שוחטים, ומה שוחטים, ומה רועידים, ואיך מורידים, אני אחסוך מכם מלא מלא פרטים, אבל כשאתה קורא אותה בקריאה ראשונה, אני שואל את עצמי, על מה מדברים? מה המסר? ומצד שני אני אומר לעצמי את מה שאני כבר יודע לאורך כמה שנים טובות, שאין מילה בתורה שהיא לא עם מסר עבורנו. ולא רק עבור אוכלוסייה ספציפית, ברמה הפשוטה זה עבור הכהנים, אבל ברמה העמוקה אין שום מילה שאין בה עומק, תורת הקבלה, החסידות, כל הפנימיות, כל הסוד שבתורה, זה לקחת את מה שכתוב פה ולספר לנו איך זה קשור אלינו. איך אנחנו לוקחים כל אמירה ואמירה. אז רגע לפני שאנחנו קופצים לתובנה מאוד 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 עוצמתית, היו כמה, נשבתי את מה אני מלקט, אז יש שאנחנו רוצים תובנה מאוד מאוד עוצמתית וחשובה, דרך אגב אנחנו מדברים עליה בהקשרים אחרים. אנחנו רוצים תובנה מאוד, מאוד עוצמתית. אז רגע לפני זה, סליחה, בואו נראה, מה יש לנו בפרשה? אז כמו שאמרנו, אנחנו מדברים על פרשת צו. רגע, נסדר את המצלמה.
ככה שלא יקפוץ לנו החוצה. יופי. פרשת צו, זאת הפרשה שלנו, חומש ויקרא. אז אנחנו מדברים, כמו אמרנו, על דיני קורבנות, כל מיני דיני קורבנות. אז כמו שאנחנו רואים, התורה מונה כמה דינים ועניינים שקשורים בעבודת הכהנים על המזבח, ממש איך שוחטים, מה שוחטים, סדר מערכות העצים והאש, איך מסדרים את העצים, איך מסדרים, איך מדליקים, זמנים שמותרים להקריב קורבנות, הפרשת דשן הקורבנות, דשן זה מה שנשאר, האפר שנשאר אחרי שמקריבים את הקורבנות, מה עושים איתו? לאן לוקחים אותו? איך משאירים אותו? האם לוקחים את כולו? האם לא לוקחים את כולו? גם טוב, אירוע מאוד מאוד מעניין, לא יודע אם נגיע אליו, נדבר על התובנות שבעניין. ומשם התורה לוקחת אותנו לתורת המנחה, מלמד אותנו כלל במנחות, לפיו תמיד תהיה המנחה טעונה, צריך לשים אותה שמן ולבונה, חומרים שמייצרים ריח מאוד מאוד מיוחד, לאחר הכתרת הקומץ והלבונה מותרת המנחה באכילה לכהנים, אז זה המנחה, אחר כך יש מנחת הכהנים, עוד סוג של מנחה, הכהן העובד לראשונה מביא מנחה לציון חנוכת עבודתו, איזשהו, אני מתחיל לעבוד אז אני שם איזושהי מנחה, המנחה, מסבירים מה היא, עשירית, עשירית איפה סולת, איפה זאת מידה, מחצית יביא בבוקר, מחצית יביא בערב, ואיך עושים אותה? תורת החטאת, החטאת נשחטת כמו העולה, כלומר, עשית החטא, יש חטא בשוגג, יש חטא במזיד, יש תורת החטאת, יש תורת האשם, זכויות בקורבנות, התורה מונה כמה מהזכויות שיש לכהנים בקורבנות, קורבן עולה, נשרף כולו על המזבח, עוד פעם, יש פה עוד תיאורים ותיאורים ותיאורים, תורת שלמים, איסור חלב ודם, אוקיי? התורה אוסרת אכילת חלב בהמות, וכן את דם הבהמות והעופות, דינים נוספים לקורבן שלמים, ומינוי הכהנים, משה מצווה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה, למנות את אהרון ובניו לכהנים, סליחה, לקדשם לעיני כל ישראל, לשם כך עליו לקחת את אהרון ואת בניו, בגדי הכהונה, ויש פה תהליך שהוא ממנה אותם לכהנים. פיתום הקטורת זה גם חלק מהעניין, שילת, אבל זה מופיע, זה מופיע, זה יופיע לכל אורך הפרשה הזאת. אז כן, זאת הפרשה הזאת, פרשות הבאות, לכל אורך הנדבר ספר ויקרא. אבל אני רוצה להתייחס, כמו שאתם יודעים, כן, אז לכאורה פרשה טכנית, פרשה שמספרת איך עושים ומה עושים ומה לעשות ואיך לשחוט ומה לעשות עם האור ומה לעשות עם חלקי הבהמה הזאת ועם החלק הזה ועם החלק הזה וחלקים פנימיים. מה זה קשור אלינו? איך זה מתחבר אלינו? איך אנחנו יכולים לקחת איזושהי תובנה לחיים שלנו מהדבר הזה? אחד הדברים שאנחנו רואים פה שהתורה מדברת עליו בפרשה הזאת זה קורבן התודה. אוקיי? קורבן התודה. ומה זה קורבן התודה? בקצרה מאוד, קורבן התודה זה שהאדם שנעשה לו נס, ניצל בנס, היה לו נס, נס כזה או אחר, מביא לבית המקדש קורבן תודה, אומר תודה. היום בבית כנסת עושים ברכת הגומל, עושים סעודת תודיה, אבל בזמנו דובר על קורבן תודה. כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו מסתכלים על אחת המחלות הקשות שכולנו סובלים מהן. והמחלה הקשה שכולנו סובלים מהן זה מחלת המובן מאליו. שגרה. הדפוס הזה שאנחנו מעריכים את מה שיש לנו רק שאין לנו. רק שנלקח מאיתנו משהו ומוחזר לנו, אנחנו מעריכים אותו. וזה אחד החולאים הקשים ביותר ביכולת שלנו באמת להיות הגרסה הכי טובה של עצמנו. אבל מעבר לזה, להיות מאושרים. אנשים מחפשים אושר במיליון ואחד דרכים, מחפשים אושר בעוד כסף ועוד זה, ולהגדיל את העסקים, ואני שומע, לעשות סקיילים, תעשו סקיילים, תהיה לכם עסקים יותר גדולים, שאתם לא תהיו עבדים, שיעבדו עבורכם, שאתם יוכלו לשבת במיידיבים, והעסק עובד, זה יעשה אתכם מאושרים. קודם כל, עובדתית זה לא נכון. אני מכיר הרבה מאוד אנשים
שרצים עם הסיסמה הגדולה הזאת, והם לא אנשים מדהיבים והרצים שלה, והאנשים, העסקים שלהם רצים. אני מכיר הרבה מאוד אנשים שבטיקטוק, באינסטגרם, יספרו לכם איך כל היום תיסעו במרצדס, ואיך תשבו במלדיבים, או בתהיטי, או בתהיטי, איפה שתעשו את הטעות. וזה היה, זה הפסגה של החיים, זה העושר. ושם שתהיה איזה מכונה שתעבוד ותעשה אתכם עשירים, ואתם לא צריכו יותר לעבוד, והכל יהיה דבש. עשו רשימה של האנשים האלה, תשאלו אותם אם הם לא עובדים, תשאלו אותם אם לא מוטרדים, תשאלו אותם אם... תשאלו אותם. עכשיו, אני לא אומר שזה לא נכון, שלא צריכה להיות מכונה של עסק שעובד, לא. אבל אני גם לא אומר ששם מתכון העושר. ביל גייטס עובד. סטיב ג'ובס. סטיב ג'ובס בזמנו, שהוא חי, עבד. מנכ״ל בעלים של ההוא עובד. ומנכ״ל המנטור הזה שיש לו כזה ארגון וארגונים וזה וילמד אתכם, עובד, קם בבוקר, עושה סרטונים, נכון, אז הוא יכול להרשות לעצמו, סליחה, הוא יכול להרשות לעצמו לעשות טיול בקריבים, בסדר, לא שאני נגד, אני בעד, לא הייתי בקריבים, לא אכפת לי להיות, אבל האם באמת שם טמון העושר? באלף, אני לא נגד כסף, אני בעד כסף, אני לא נגד חופשה, אני בעד חופשה, אני לא נגד סקיילים, שהעסק יעשה סקיילים. בואו נלמד אתכם שיטות שהוא יעשה עוד ועוד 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 ועוד, ויהיה לכם עוד נכס, ויהיה לכם עוד נדלן. ולא צריכו למכור את הזמן שלכם, תמכרו זמן של אחרים. אוקיי? אני לא נגד זה. אבל מי שחפש שם את העושר הופך להיות האדם הכי אומלל בחיים שלו. ולמה אני מספר את כל זה? לא כי אני נגד, דווקא כי אני בעד. אני גם בעד. לגדול, להתפתח, לצמוח. בעד, בטח בעד. אבל אני גם בעד עושר. ואי אפשר לחבר ביניהם, ומי שמנסה לחבר ביניהם, הוא יהיה אדם המולל ביותר בחיים שלו. המולל ביותר בחיים שלו. למה? כי עושר לא קשור לכמה יש לך. אומר, עושר בעיקר קשור למה אתה מתייחס בחיים שלך. כי רוב האנשים, הרי שהגעת לאיזה נקודה, הגעת לפה, כבר יש לך, כבר יש לך אוטו. כבר יש לך שתי מכוניות, כבר יש לך דירה, שתי דירות, בית, בריכה, נסיעות לחול, מחלקה ראשונה, יש לך. למה אתה לא עוצר? למה? למה אתה רץ? למה עוד? מחזירות? לא, לא יפה להגיד דבר כזה, לא. כי המהירות שאנחנו מתעלמים ממה שיש לנו, היא המפתח להרס החיים שלנו. המהירות הזאת היא פסיכית. כמה אני משתוקק להשיג את, וברגע שהשגתי את, באיזה מהירות הוא הופך להיות עין. למרות שהוא קיים. כמה השתוקקתי לזוגיות. התחתמת. התלהבות, חצי שנה, שנה. ולאט לאט דוח, דוח. אתה כבר לא מתייחס אליה, כמו שהיית אמור להתייחס אליה. אתה כבר לא מתייחס אליו, כמו שאתה היית אמור להתייחס אליו. למה? חלמת על זוגיות, חלמת על זוגיות. חלמתם על ילדים, יש לכם ילדים, הם פתאום הופכים להיות חס ושלום מטרד. תוקעים אותם מול המסך, תוקעים מטרד. זה היה הוויז'ן. או בוויז'ן, היה לכם שיש, יהיו לי ילדים, אני אפנה את הזמן, ואני קצת יוריד עבודה, ואני קצת יעשה פה, ואני אקח פה חצי יום חופש. קרה, יום, יומיים, שלוש, ואחר כך מה? אני מחפש עוד בייביסיטר ועוד מטפלת ועוד מטפלת שצריך להחליף את הבייביסיטר ועוד במסורת מטפלת, ואני מגיע למצב שאני אגיד לה מטפלת, תשכיבי אותם לישון. כן. אבל זה במקומות הכי קיצוניים. המקומות של ילדים, של זוגיות. אבל מה עם שאר הדברים שיש לכם בחיים? עוד לפני. מה למשל עם נשימה? נשימה. נסו לעצור את הנשימה, עצרתם, שיתחיל להיות לכם קשה, תתחילו לחכות עוד 3, 4, 5 דקות אחרי שקשה לכם. עברו 5 דקות, עכשיו תחזיקו עוד. לא יהיה דבר בחיים שתרצו יותר מאשר אוויר. אבל, כשהנשימה שלכם בשוטף, אני עוצר רגע, אני אומר, תודה על הנשימה, תודה, העושר, תמון בתודה. קורבן התודה הוא לא רק טכני כי ניצלתי.
קורבן התודה מזכיר לי שהמובן מאליו הוא אסון החיים שלנו. קורבן התודה מזכיר לי שאני צריך לדבר על התודה. ואני אגיד לכם עוד דבר מאוד מעניין שהיה בקורבן התודה. כשבן אדם מביא את קורבן התודה, הוא צריך להביא 40 כיכרות לחם איתו, והיה חייב לסיים, היו חייב לסיים את הלחם הזה באותו יום. מי יכול לסיים 40 כיכרות לחם באותו יום? תחשבו על הרעיון הגאוני. זה אומר שאתה חייב, אם אתה רוצה שהקורבן יהיה מושלם, אתה חייב לאכול, הלחם הזה חייב לאכל באותו יום. 40 כיכרות לחם. הדרך היחידה זה לעשות סעודה עם אנשים, ולחלק את הלחם לעוד אנשים. ומה עושים בסעודה הזאת? מדברים על התודה. וזאת הדרך לשמר את מה שהכי מהר נשכח לנו מהחיים, זה את מה שיש לנו. הכי מהר נשכח לנו מהחיים, ותזכרו, אמרתי את זה פעם ואני אומר את זה עוד פעם, כל דבר שיש לכם בחיים, ברגע שהוא הופך להיות מובן מאליו, התחלתם לאבד אותו. הזוגיות היא מובן מאליו, היא תלך לעזאזל. הבריאות היא מובן מאליו, היא תלך לעזאזל. הכסף הוא מובן מאליו, הוא ילך לעזאזל. החברים, השמחה, ברגע זה מובן מאליו, אבל זה יהיה מובן מאליו. זה העניין, זה יהיה מובן מאליו, כי זאת הסיסטם. כי זה הסיסטם. זה יהיה מובן מאליו למעט, אם אתם תבחרו להגיד תודה. עושר זה היכולת שלי לראות את מה שיש לי כשיש לי, ולא להתחיל להעריך אותו כשאין לי, או כשאיבדתי אותו. זה עושר. אם אני זוכר את הדבר הזה, אני אזכור, חברים יקרים, שכאשר אדם אינו מודה על מה שיש לו כבר, הוא לעולם לא יוכל להיות מאושר. לעולם הוא לא יוכל, זה לא יעבוד, הסיסטם לא עובד, הוא לעולם לא יוכל להיות מאושר. כלומר, זה, כי כל דבר שאתם תקבלו, אתם תתרגלו אליו, ואז הוא יהיה כן, כעין. אז ממה אתם מאושר? מהשנייה הזאת שהשגת את מה שאתה רוצה? או מזה שהוא שלך? מזה שהוא שלך? השגתי אותו. אז אני לא אומר לא להפסיק לרוץ, כן תעשו סקיילים, כן תייצרו מכונות, כן תעשו את זה, כן, כן. אבל תעצרו פעם ביום, פעם ביומיים, פעם בשבוע. תסתכלו על מה שיש לכם, על מה שכבר השגתם. על מה שקיבלתם בלי לעבוד בכלל. היכולת לדבר, היכולת לנשום, היכולת לייצר, היכולת לתקשר. ותגידו תודה. זה הרעיון של קורבן התודה עם מרבים כיכרות לחם. לזכור בכל רגע מה יש לי, ולא להיות מחובר על בסיס קבוע למה אין לי ואני רוצה להשיג. כי אם אתם תהיו מחוברים באופן קבוע למה אין לכם ואתם רוצים להשיג, לא תהיו מעולם, לעולם מאושרים. גם כשיהיה לכם את כל הנדלן בעולם, וגם שיהיה לכם את כל הכסף בעולם, וגם שיהיה לכם את מה שאתם רוצים, איזה שעון יקר שם, הכל יהיה, הכל. אבל אם אני לא מתייחס על זה, אז אין לי את זה, מה זה משנה, יש לי. יופי, אז יש לי נדלן, ויש לי כסף. ותזכרו, אני לא, אני אולי, אתם כן, אני לא מכיר הרבה אנשים, שהגיעו לפה והגיעו לפה והגיעו לפה ועצרו. לא, הוא עכשיו צריך לטפל ב-200 עובדים, עכשיו הוא צריך לטפל במשכורות, עכשיו הוא צריך לייצר כל הזמן, להשקיע עוד כסף כדי לייצר עוד לידים ועוד דבר, צריך, לא שזה רע. אבל בואו לא נהיה באשליה, ובואו לא נחפש שם את העושר, תעשו ותגדלו ותפתחו ותשפיעו על כל העולם, כמובן, כמובן. אני גם עובד בשביל לייצר סקיילים, לפעמים מצליח יותר, לפעמים מצליח פחות, אבל אם אני שם את זה כמפתח העושר של חיי, גזרתי על עצמי סבל תמידי. מפתח העושר הוא אחד, סרום מפתחות קטן, אחד ממפתחות העושר, הוא אותו רעיון מדהים שאומר, תתייחס למה שיש לך, תגיד תודה. אדם שנעשה לו נס, או קיבל, או ניצל ממשהו, או הרוויח משהו, כל אחד מהאנשים האלה חייב להביא קורבן תודה לבית המקדש, עם 40 כיכרות לחם. וחייב לסיים את הלחם באותו יום. ובגלל שאי אפשר לעשות זה לבד, הוא חייב לעשות סעודת הודיה. סעודת הודיה. אני אתייחס לפה לכל השאלות. ובסעודת הודיה מדברים על הדבר הזה. מכירים את מה שהשגנו, את מה שקרה לנו, מכירים את הנס, מכירים את הטוב, מכירים בטוב, מודים עליו. זה לא מביא לשעננות, זה מביא לאושר.
וכאשר אתם תתקדמו את מה שיש, להשיג את מה שעוד אין לכם, לעשות סקיילים, לפתוח עסקים, לגלגל עניינים, כאשר אתם עושים את זה במקום של עושר, לא יהיה לכם משהו יותר חזק, כוח יותר גדול בעולם, שיהיה לכם בשביל להתקדם. כי כשרצים קדימה, זה קשה לפעמים, וזה לא נוח לפעמים, וזה מתסכל לפעמים, ואתה לא משיג את מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה לפעמים. אז מה יהיה הדלק שלי? רק דבר אחד, להתחבר לכן, ולא רק, להישען על האין. אני אסיים בזה ואני אומר, חברים יקרים, בספר הזוהר, בקבלה, כתוב שמי שמאושר ממה שיש לו, מאושר, איזה הוא העשיר השמח בחלקו, מי שמאושר ממה שיש לו, אוקיי? תזכרו טוב את זה, אומר הזוהר. מי שמודה בכל יום, אומר הזוהר הקדוש, מי שמודה בכל יום מחדש, הופך להיות כלי לאושר. וברגע שאתה כלי לאושר, נותנים לך מלמעלה אושר. שווה לנסות. תודו על מה שיש לכם. אנשים מפחדים שאם אני יודע על מה שיש לי, זה יהפוך אותי כאילו מסופק. לא. זה ייתן לך כוח להשיג את מה שאין לך. כי כשאנחנו עסוקים בלהשיג את מה שאין לנו, שם תמון לא טעם פעם תסכול. כי זה לא תמיד קורה. העושר קשור ליהוד, העושר קשור להרבה דברים. אז כן חברים, אז קודם כל ככה, אנחנו נעצור פה מבחינת השאלות ששאלתם ברמה הטכנית. כן, כמובן, ערוץ היוטיוב, זה יעלה כמובן פה בפוסט. ערוץ היוטיוב, תכנסו ליוטיוב, עודד קרבצ'יק, תעשו סאבסקרייב, ואז עוד אנשים יוכלו לראות, כי האלגוריתם של, של יוטיוב, ככל שיכתבו יותר, יצפו יותר, יריץ את זה יותר. נמצאים שם כל שישי מנטלי, נמצאים שם טיפים היומיים, כל יום אני מעלה טיפ יומי, תיכנסו ליוטיוב, תראו את זה שם. אז זה שם נמצא, ולראות, וכמובן אני אשמח מאוד שתפיצו את זה ותעבירו את זה הלאה. אנחנו פה בשביל להרחיב את הצינור, צינור ההשפעה שלנו. שני דברים, יום רביעי, בעזרת השם, השתלמות, התמודדות עם משברים רגשיים, כלים להתמודדות עם משברים רגשיים. תרשמו לי פה הודעה, התמודדות, ההשתלמות היא בזום, איך אני מתמודד עם משברים, איך אני יוצא טוב יותר מכל אירוע שטלטל לי את החיים, איך אני מחזיר לעצמי את הרוגע כדי לתפקד טוב יותר, איך אני עושה את הדברים האלה, אני נותן לכם את הכלים, 4 מפגשים, יום רביעי מתחילים, הזום פתוח לכל מי שרוצה, תשאירו פה פרטים, פה, לא פה, בשלחו הודעה פרטית, אני רוצה פרטים להשתלמות, ואנחנו נצרף אתכם, נשלח לכם את הפרטים ונצרף אתכם להשתלמות. זה בעניין הזה חברים. יום חמישי. אז זאת, ותעקבו אחרי הפרסום. 9:30 בערב. כמו שאתם זוכרים, בימי שני, ב9:30 בערב, יש טניה מנטלי. כלים לחוסן מנטלי מספר הטניה. פעם ראשונה, אחרי שאנשים ביקשו תקופה ארוכה, ימי חמישי, 9:30 בערב, חצי שעה, לימוד ספר התניה עם תובנות לחיים. ממש לימוד התניה עצמה עם תובנות לחיים. כל מי שרוצה מוזמן להצטרף, תביאו חברים. כמובן יהיה פרסום, אתם תראו יהיו קישורים. מי שרוצה שישאיר לנו פה פרטים יקבל את זה גם אליו. ההשתלמות, שואלים אותי פה, ההשתלמות ימי רביעי, 7:30, 9:30 בערב, שעתיים איתי בזום. תשאירו פרטים, נשלח לכם את כל הפרטים. ומעבר לזה חברים, אני רוצה לאחל לכולכם שבת שלום, שבת של רוגע, שבת של שלווה, שבת שעוצרים רגע, מתנתקים בשביל להתחבר, כל אחד בדרכו, ובעיקר, תפיצו את זה, תשפיעו, בואו ניתן יחד אור לעולם, שכרגע הוא די חשוך, אז כל מה שנשאר לנו, זה פשוט להעיר, באלף, שבת, שלום, להתראות.